הרשת והפייסבוק משמשים תעסוקה נפלאה ומגוון תכנים חינוכיים לילדינו. אבל ללא הגנה מתאימה, הם עשויים להפוך לזירה מסוכנת. בילדיכם נחשפים לתוכן פוגעני ואף מסוכן. עם שירות גלישה בטוחה תספקו הגנה לילדיכם בזמן שהם גולשים באינטרנט ובפייסבוק. התקנת השירות קלה ומהירה. ניתן להפעיל את השירות במחשבים הביתיים וגם בחשבונות הפייסבוק של ילדיכם. במסגרת ההצטרפות לשירות תקבלו 3 רישיונות לתוכנה, למחשבים הביתיים ו3 רישיונות לחשבונות הפייסבוק של ילדיכם. לאחר שהצטרפתם לשירות תקבלו במייל את פרטי ההתחברות לשירות. חשוב לוודא שיש ברשותכם את שם המשתמש וסיסמה של הילד וכי אינכם מחוברים לחשבון הפייסבוק שלכם. קליקו על הכפתור להגדרת חשבון בפייסבוק. לאחר מכן ייפתח דף כניסה לפייסבוק שבו יש להזין את שם המשתמש והסיסמה של חשבון הפייסבוק של ילדיכם. לאחר ההתקנה ייפתח מסך בו יש לאשר את אפליקציית פייסבוק על ידי לחיצה על כפתור אוקיי. ועכשיו נוכל לעבור להתקנת תוכנת גלישה בטוחה במחשב. במייל ההצטרפות לשירות לחצו על הכפתור להתקנת המחשב. שימו לב כי לצד הכפתור ישנו קוד הפעלה אותו תצטרכו להזין בהמשך. לחצו על כפתור התקנה. בשלב זה הקובץ יורד למחשב. לאחר סיום ההורדה יש ללחוץ על הקובץ על מנת להפעיל את התוכנה. לאחר הורדת הקובץ והפעלתו תתבקשו לבחור את שפת המערכת, עברית. העתיקו את קוד ההפעלה שמופיע במייל ההצטרפות לשירות. ההתקנה מתבצעת. לחץ הבא. כעת תוכלו לצפות בהתקדמות ההתקנה. בתום ההתקנה יש להפעיל את המחשב מחדש וללחוץ על סיום. התוכנה תהיה זמינה לשימוש רק לאחר 10 שעות חיבור המחשב לאינטרנט. מעכשיו, כל הפעילויות של ילדיכם על המחשב ובחשבון הפייסבוק שלהם מוגנת, ובמידת הצורך ישלחו אליכם התראות לנייד ולמייל. בזק, הכי טוב בבית.